מי לא משתמש ברסק עגבניות? מלא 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 סוגים, אני כבר מתבלבלת, לא יודעת מה לבחור, דעת של יכין, של מוטי, של פולפה, של פומו, יש המון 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 סוגים. לקחנו כמה סוגים. בוא נתחיל מהרסק עגבניות הראשון, רוטב עגבניות מרוכז מאוד. יאללה, לוקחים את זה והולכים, אבל אנחנו כבר מלומדים, אנחנו מסתכלים ברכיבים. רגע, איפה הרכיבים שלי? רכיבים. עגבניות טריות, 96% מכל סך המזון. הרכיב השני זה גלוקוז, זה סוכר. הרכיב השלישי זה פרוקטוז ומווסת חומציות. זה? לא. הפריט השני של פריניר, רוטב עגבניות מרוכז מאוד גם, יופי, מעולה. בואו נסתכל ברכיבים. עגבניות 93%, הרכיב השני סוכר לבן ומווסת חומציות. נבחר בזה, גם לא בזה. הרכיב השלישי של זה אני קונה בבית, וגם עכשיו גילינו עוד מוצר מאוד מאוד טוב. לשני המוצרים האלה, המוצר הזה של מוטי, למה אני חושבת שהוא טוב? כי הרכיבים שלו זה עגבניות 99.8%, והרכיב השני עם 0.2% מכל התכולה זה מלח. לצידו יש עוד חברה חדשה שעכשיו ממש הכרתי, אין לי ניסיון בו, אבל אני חייבת לקרוא את הרכיבים. הרכיבים זה, בוא נראה אולי גם תצליחי, זה כזה קטן. זה רכיבים 100% עגבניות, בלי מלח, בלי סוכר, בלי חומרים מבסטי חומציות ובלי חומרים משמרים.